רציתי ללמד אתכם פה משהו במסך. תראו, אני זז כמו NPC כאילו, והמסך הוא לא משהו. אם זה גם אצלכם ככה, אז תבואו אליי ככה. תבואו להגדרות, תכנסו פה להגדרות, תלחצו פה, ואתם צריכים להגיע פה לרזולוציה הזאת של המסך. דבר אחד, יש לנו כאן את הרזולוציה הזאת. מ-11 תעבירו את זה לפה. דבר שני, יש לכם פה מספרים למעלה, אצלי זה על הכי נמוך, 30. אני שם פה, אז עדיף לשים את זה פה. נרד, עד להכי חזק. ולדעתי זה כל מה שאתם צריכים. וזהו, אתם צריכים, עוד פעם אני אזכיר לכם, את זה שהיה לנו פה ב-11, להעביר את זה ככה, שזה יהיה לרשום לכם את זה. ופה את הכי נמוך, לשים את בהכי גבוה. אתם לוחצים פה למטה, סרד, פה. זה נותן לכם עכשיו את זה, זה יוציא אתכם, זה ישאיר אתכם. וואו, עכשיו שימו לב איזה שינוי, מההתחלה עד לסוף. וואו, אני לדעתי השינוי הכי מגניב שעשיתי לי במחשב, וכל מי שרוצה שאני אראה לו איך אני בונה ואיך אני משחק בזה, תמשיכו לתמוך בי, ואני אמשיך להעלות לכם כאלה סרטונים שיראו לכם את איך אני כאילו משחק וכל זה, ושיטות. אני במחשב לא כזה משהו, במחשב של חבר, אבל בכללי אני אוכל לעזור לכם. אז יאללה ביי, אני מתפגש בסרטון הבא.